אז למעשה החודש, עסקנו כל החודש בלמצוא את המקום היציב שבתוכנו, שהוא לא תלוי בעולם החיצוני. בתחילת החודש דיברנו על יציבות קפואה, פירמידה, לנעול. אבל לאט לאט עם החודש, במהלך החודש הוספנו את הנשימה, וחיפשנו יציבות של עץ, של לשלוח שורשים, של לצמוח למעלה, ונתנו לזה כל מיני קריטריונים. לצערנו, הבודה מסתכל על העולם ואומר, אני שם. הכל משתנה, כל הזמן. אין יציבות. לפחות לא יציבות של פירמידה. ולעיתים קרובות אנחנו מגלים שאפילו יציבות של עץ, בנינו בית וכן הלאה, והמציאות באה וסחפה אותו. אפילו יציבות של עץ קשה ליצור בעולם. ובעצם הדימוי הכי קרוב לחיים באמת, זה הדימוי של גלשן, של גולש גלים. שלוקח את הגלשן, שוחה לתוך הים, מחכה לאיזשהו גל, וזה יכול להיות גל גדול, זה יכול להיות גל קטן. וכשמגיע הגל, הוא מנסה לעלות את הגלשן שלו ולהתייצב, ולפעמים הגל מתרסק עליו. ולפעמים הוא מצליח לתפוס הגל, אבל הוא יודע שבסוף הגל הוא ייפול שוב למים, והוא יצטרך לשחות שוב עם הגלשן החוצה. והחיים הופכים להיות בשלב הזה לסוג של משחק. אני מפסיק לחפש את הקיפאון. אני אפילו טיפה משחרר את המקום הזה שכל הזמן צריך להשתרש ולצמוח. אני מתחיל לשחק עם החיים, להשיג יציבות ולדעת שהיא תיעלם. וללמוד ליהנות מהרגעים האלה שאני על הגלשן, וללמוד ליהנות גם מהרגעים האלה שאני מחפש יציבות. אז שבוע הבא זה מה שאני מזמין אתכם לעשות. אני לא אגיד לכם לא קוביות ולא קיר ולא ספירות. אני אמר לכם שם של תנוחה, ואני אזמין אתכם לשחק. לקחת את מה שלמדתם עד עכשיו, ולנסות עם הכלים האלה לחפש את היציבות הזאת של הגלשן. ולפעמים זה יצליח, ולפעמים זה לא יצליח. וזו הזמנה שלי אליכם. אז שיהיה לנו שבוע יציב, בטוח. בוקר טוב לכולם.